היי, את המילה מיזופוניה כבר שמעת? בזמן האחרון מדברים על זה בתקשורת הרבה, ואנשים בדרך כלל או שלא שמים לב למילה, אבל ברגע שיש הסבר אז הם אומרים, כן, בטח, אני יודעת, יש לי או יש לילד שלי, אז מה זה מיזופוניה? מיזופוניה זה רגש, אז שקשור לצליל ספציפי. אוקיי? המילה באה מיוונית, מיזו אומר כעס, ופוניה זה צליל או רעש. אוקיי? עכשיו, מה שקורה, שבדרך כלל רואים את זה אצל ילדים, שהם נגיד באים הביתה מהבית ספר, ומתיישבים בארוחה, ושומעים איזשהו צליל של, בדרך כלל זה יכול להיות לעיסה, או יכול להיות מזלג ששומעים אותו בצלחת, את הצליל המתכתי הזה, והם מתחרפנים. או שהם צריכים לקום ולברוח, או שמתחילים לצעוק, או שפשוט מגיע איזשהו שלב של כעס מאוד מאוד גבוה, וזה קורה בדרך כלל מאוד מאוד קצר אחרי ששומעים את הצליל. מוכר? אז זהו, זה נקרא מיזופוניה. עכשיו, למה אני נדלקתי לא יודעת אם לקרוא לזה אפילו תסמונת, אבל הייתי בערך לפני שבוע, שמעתי כמה הרצאות בתחום של EFT זה טיפופים, אם לא יודעת אם שמעתם אולי על זה, לא משנה, שמעתי הרצאות בגרמנית, ואחד המרצים דיבר על זה. עכשיו, המרצה הזה הוא אם לא המספר אחד באירופה, לגבי מיזופוניה. הוא מטפל, והוא דיבר על זה, וזה פשוט הדליק אותי, כי לפני בערך שנה עבדתי עם איזה ילד, שיש לו את המיזופוניה הזאת, ועבדתי איתו עם הטיפופים, וזה לא עבד. ומאוד זה תסכל אותי, כי בדרך כלל מה שאני עושה עם ילדים זה עובד ומאוד יפה, והתחלתי לחשוב למה זה לא עבד, ועכשיו ששמעתי את ההרצאה, פתאום נפל לי האסימון. כי הרבה פעמים מה שאנשים ומטפלים חושבים, שמיזופוניה קשורה לאיזושהי טראומה. ברגע שזה המצב, אז בעצם מתחילים לטפל בטראומה. נגיד, הצליל הזה קשור בדרך כלל לבן אדם אחד ספציפי במשפחה, ואז מנסים למצוא מה יש לילד הזה עם אותו בן אדם, מה קרה בעבר, וזה לא קשור. ברוב המקרים זה פשוט לא קשור לבן אדם, זה פשוט קשור לצליל, ולא לבן אדם. וכשהבנתי את זה אחרי ההרצאה, אמרתי, אוקיי, אני צריכה לדעת על זה יותר, וחרשתי את האינטרנט, רוב הדברים שמוצאים זה באנגלית, ומצאתי, וקניתי ספר, ותוך יום בלעתי את הספר, ורציתי להבין מה קורה, כי מה שאני שמעתי בארץ, שבעצם אין פתרון, יש כל מיני coping strategies, מה שנקרא, כן? איך אפשר להתמודד עם הבעיה, ואיך אפשר להסביר למשפחה שזה בעצם לא קשור למשפחה, ואיך אפשר לילד לעזור, כמו לתת לו לצאת מהחדר. אם יש משהו שעושה לו את הטריגר הזה, פשוט לא להכריח אותו להיות עם אותו בן אדם, או להיות בארוחה את יום שישי, לתת לו את ההזדמנות לצאת, כי אם לא, אז המיזופוניה הזאת יכולה אפילו להיות יותר חזקה. זאת אומרת שבאים יותר ויותר טריגרים שיכולים להפוך להתפרצויות זעם האלה. וקראתי עוד, וזה היה מאוד מאוד מעניין, ואני הבנתי שכן יש דרך לעזור. כן יש דרך לתת לילד כלים איך להתמודד עם זה. אז אם את מעוניינת לדעת יותר, לקבל יותר אינפורמציה, אני מזמינה אותך ליצור איתי קשר, אני אשים מתחת לוידאו הזה, אני אשים
דרך איך את יכולה ליצור איתי קשר, ואני אשמח לעשות על זה אפילו איזושהי שיחת מידע או שיחה באינטרנט, כדי להסביר מה אפשר לעשות, ואיך אפשר לעזור, וכמה שיותר מוקדם, יותר טוב, כדי שלא יתאספו יותר ויותר טריגרים. אוקיי? אז אני מודה לך שהקשבת, ואני אשמח אם תוכלי להעביר את הוידאו הזה הלאה לאנשים שאת מכירה, אולי שסובלים, או יש להם ילד שסובל, אני אשמח מאוד אם תעבירי את המידע הזאת. תודה רבה, ביי ביי.